תושבים רבים בדרום תל אביב מתלוננים על אווירת המערב הפרוע לנוכח ריבוי הפליטים מאפריקה שמסתובבים חסרי מס ברחובות ומעורבים במעשי אלימות. מצלמות אבטחה תיעדו היום לפנות בוקר אירוע קשה, אחד כזה, תקיפה קשה בין שיכורים סמוך לתחנה המרכזית. הכתבה של גלעד שלמור. במשך 3 דקות ברחוב לוינסקי בתל אביב הדגימה קבוצת צעירים אכזריות מהי. על פי הערכת המשטרה התגלה סכסוך בין שני הצעירים האלה לחבורת גברים שיכורים, כולם פליטים מאריתריאה. הצעיר המפוחד מצביע לעבר הקבוצה שרודפת אחריו. המאבטחת מזעיקה עזרה, אך זו לא מספיקה להגיע. וברגע אחד המתחם הופך לזירת קרב. כאן למטה מנסה הצעיר המותקף להיכנס לתוך התחנה המרכזית החדשה. המאבטחת חוסמת אותו בגופה, אך הוא נבעט פנימה. למעלה צעיר אחר שוכב מדמם בזמן שאחד הצעירים האחרים מכה אותו נמרצות במוט ברזל. ואם זה לא מספיק, מרים הבחור עם החולצה הכחולה את שולחן המאבטחת ומתיח אותו בחוזקה על ראשו של הקורבן. הזמנו לוחות המשטרה ישירות, מד"א הזמנו. עשינו את הכל על מנת באמת לתנו את הסיוע הראשוני. אותם הבחורים שתקפו את אותו אחד הם ברחו מהמקום כאשר הם הבינו שאנחנו מעבירים דיווח בקשר. בלשי תחנת לוינסקי מנסים עכשיו לאתר את התוקפים שלא היססו להכות באכזריות צעיר, שרק בדרך נס נפגע פגיעות קלות בלבד. אנחנו עושים את הכל על מנת למנוע את הכניסה של המתפרעים האלה פנימה, וגם במקרה הזה עם אותו אחד שהוא הותקף. מנענו את הכניסה שלהם פנימה. גורם במשטרה אומר היום שהאירוע הזה מצטרף לאירועי אלימות רבים של עובדים זרים ופליטים שבגלל הזנחה והיעדר עבודה משתכרים ונוהגים באלימות יוצא דופן.